אנחנו נמצאים היום בסייעתא דשמיא, כבר בפסקה האחרונה של הספר, מסיימים את הספר בעזרת השם, וזה עוד נ"ב. זה ממש פלא פלאות, כי זה ממש, מה שהוא כותב פה עכשיו זה בדיוק קשור לפרשת השבוע האחרונה שקראנו, פרשת חוקת. והמצווה אשר לא ישיג להבין אותה, להבין, שלא ישיג להבין חיבתה ועניינה, יקיים אותה לאהבת השם אלוהיו בתמימות. כעניין שנאמר, תמים תהיה עם אדוני אלוהיך. וידעת באמת בלי ספק, כי כל פיקודי אדוני ישרים, וכי הכל אמת וצבע צדק, וכי לא דבר ריק הוא. ומחסרון דעתו שלא השיג העניין הנכבד בו. וזוהי האמונה שלמה שיאמין בתורת השם, כי כולה נכונה אמת ואמונה, עדות השם נאמנה, כי כל אמרת השם מלוא הצירופיו שיקיים כל המצוות בכוונה כמקיים גזירת מלך. שאיננו רשאי להעריר אחר דבריו ולשאול אותו מה טעם הוא מצווה לעשות כך וכך, או מה רע על ככה, אבל מקיים גזירתו של מלך בהמה ובירה, ברטט וזיע. לאחד כמה וכמה מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, שהוא חכם לבב ואמיץ כוח, חכם הרזים, מי אומר לו מה תעשה? והוא אומר ועושה, עצור תמים פעולו, כי כל דרך המשפט אל אמונה ועיניו אל צדק וישר הוא. כעדות התורה הנאמנה, ראוי לכל לקיים גזירותיו ומצוותיו באימה רטט וזיע בכוונה נכונה. יחשוב בגדולת מי שציווה עליו כך וכך אלוקנו ורוממותו שהוא אדון. הכל והוא ברא וחידש את הכל, והוא מלך מושל בגבורתו על כל משגיח על הכל. והוא כל יכול, ראוי לכל, וראוי לכל לעבוד אותו בכל מכל כל. כאשר יערוך לנגד עיניו גדולת בורא עולם, תדבק נפשו באלוקיו, תתקשר בעולם העליון ויעשה המצוות בכוונה שלמה, מחשבה טהורה, זכה וברא, כמו שביארנו למעלה, והשם יתברך ויתעלה, זכנו לעשות רצונו, או לעובדו ולבב שלם. זה סיום הספר בסייעתא דשמיא. אז הנה לנו רבותיי, כשאתה הולך לעשות מצווה, אז אתה שואל שאלות. למה? בשביל מה? מה זה נותן? מה המטרה? אני לא מבין. שואל הרב, תגיד לי, מלך היה אומר לך לעשות משהו, היית שואל אותו למה? איך בסדר אדם? מי שאל מלך למה? לך תעשה ככה. למה? אולי לא. אתה רגע רואה את זה לו את הראש. לא היה לו אהבה אמינה אפילו לעשות את זה, אפילו קצה מחשבה. המלך אמר עושה. אמרתי לכם פעם, אני אחזור על זה עוד הפעם, זה סיפור ארוך, אבל אני אספר אותו בקצרה, על אותו מלך שהיה לו יועץ יהודי. הוא היה חכם גדול, ומלך אהב אותו אהבת נפש. אהבת גדולה מאוד. למה? כל העצה שלו הייתה בול. אין דברים כאלה. חוכמה של היהודים. והנה היה לו איזה גוי אחד לידו, ליד המלך, שהיה מקנא ביהודי קנאת מוות. כל הזמן הם מנסה להגיד למלך דברים על היהודי שהוא כך והוא כך. המלך אמר לו, עזוב את בבלת המוח, אתה לא מגיע אפילו לציפורן של הרגל שלו. אתה על ידו אהבל, אין מה לעשות. הוא גאון ואתה אהבל. אין מה לשמוע בכלל. אבל פתאום אדוני המלך, הוא סתם, הוא יודע, יש לו כושר שכנוע, יש לו כושר רטורי, כושר מוטורי, כושר... מלבל לו את המוח, אמר לו המלך, אדוני, מה אתה חושב שאני מפגר? אני רואה, אני שומע את העצה שלך, שומעת שלו. מה הייתי עושה מה שאתה אומר? הייתי מחריב את כל המדינה, כל העצה שלו, זה מדויק. אמר לו, אדוני המלך, אתה יודע מה אתה עושה לי מבחן ולא מבחן, נראה מי. אני צריך לעשות מבחן, מה, אני לא יודע שהוא יותר טוב ממך. הוא אמר, בכל זאת. טוב. אמר לו המלך, טוב, מחר נעשה מבחן. מה עשה המלך? היה להם, בזמנה הם לא יושבים לספסלים כמו שנאנו. היו בבניין, בנוי מסביב, איפה שיושבים, בנוי מסביב כמו מדרגה, על זה שטיח ויושבים על זה. ככה יושבים סביב המלך בעיגול, חצי גורן עגולה. ככה המלך יושב לישיבה עם השרים, עם היועצים, עם כל הכבודה, הכבודה מה שנקרא. יועציו, הופכו לשר צבע האור, כולם מסביב. והנה... למחרת המלך אומר לממונה על הבית, לאשר על הבית, בוא נה, איפה שיושב היהודי, תשים מתחת איזה משהו דק, כמו קרטון.
תחת לשטיח שלו. ואני חושב זה האהבה לגוי הזה, תשימו לו לבנה. מי שואל את המלך למה? הוא יושב. הגיע היהודי, יושב. הגיע האהבה לזה, יושב. והיהודי יושב, עושה ככה. שואל את הראש הצדדי, מה עליה, מה אתה? המלך אומר לו, מה יש לך אתה? לא יודע, אתה... אז אני המלך, אני לא יודע. או שהרצפה עלתה, או שהתקרה ירדה. היה לו קרטון כזה, אבי. המלך אומר לגוי הזה, לאהבל הזה, ומה אתה אומר? הוא יש לו לבנה. ואז אני המלך, זה לא נורמלי, זה איזה עלה, איזה ירד. אמרתי לך, אבל אני לא שכל. אמר המלך, טוב, קום, קום, אהבל, קום. מוצאים מתחתיו, זה לבנה, הוא ישב על גובה. הוא אומר, תראה, אתה ישב, אתה לא הרגשת. ליהודים ירמים, הרי, מה לא, תראה, כזה גובה הוא הרגיש, ואתה, אהבל, יושב, לא מרגיש? לך, מבחן ראשון נכשלת. אדוני, המלך, לא, זה לא, אני לא שמתי לב, תעשה לי עוד מבחן. אמר לו, מה זה פה? עוד מבחן, עוד מבחן. טוב, יאללה, אתה יודע מה? עוד מבחן. קרא לו, קרא את היהודי. מה בוא הנה? כן, אדוני המלך. תשמע, יהודי, אני שמעתי עליכם ואתם היהודים מסוגלים לקחת בן אדם עד למעיין, באים איתו עד שם ולא לתת לו לשתות. אמר לו, כן. אמר לו, הנה, תיקח את הגוי הזה, את האהבל הזה, תעשה איתו סיבוב. שתיכם על סוס, תגיעו למעיין, נראה אם אתה יכול לגרום לו ללכת עד למעיין ולא לשתות. הגוי אמר, בטח שאני אשתה. היהודי אמר, מה, אל תדאג, הוא לא אשתה. הגיעו עד למעיין, זה קפץ, בא לשתות, יהודי עושה לו, עצור, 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 מה אתה שותה? הוא אמר, מה? הוא אמר, אתה שותה, מה זה שווה שאתה שותה? שותה, אתה תגיד שתית, אני אגיד לו שתית. יש לך עדים? וואי, נכון. בוא נלך להביא עדים. חוזרים למלך, אומר לו, נו, שתית? אמרו, לא באתי להביא עדים, אבל לא שתית, אני מצליח לקחת לך עד שם בלי לשתות. זה היה, זה יודעים, הוא עבד עליי. אמרתי, עוד פעם אחת אני מנסה, וזה עוד שגרתי, זה לא, תשים למד בחוץ וזהו, מה זה פה? זה, פעם אחרונה. פעם אחרונה, הולכים, מגיעים למלך, לישיבה, איפה שכולם מגיעים, והמלך קורא לגוי הזה. הוא קורא את היהודי. לוקח כוס יקרה מאוד, כוס של קריסטל שהייתה שווה ממש המון כסף, ואומר לגוי, בוא הנה, קח אותה, שים אותה תחת הרגל שלך, תגיד אם יש כחר ירושלים, שכח ימיני, ותנפץ אותה. זה ראה את הכוס, מבין כמה היא שווה, אדוני המלך, למה, לא חבל. הכוס יקרה, אדוני המלך, אולי, לא כדאי, בשביל מה? טוב, לא צריך. לא צריך, תביא לי את הכוס. לקח המלך את הכוס מידו של זה, נתן אותה ליהודי. תשבור אותה בבקשה. שם תחת הרגל שלו, וריסק אותה ברגלו. אומר לו, המלך, מה שברת? מה, לא שמעת מה הוא אמר כמה הכוס זה קרה? למה לא עשית כמה הוא? הוא צודק. הוא שכנע אותי לא לשבור. למה אתה שברת? לא, אדוני המלך, מחילה לי כבודו. אבל... מה שווה הכוס? 400 זהובים, 500 זהובים, 1,000 זהובים, 10,000, גם 100,000 זהובים. 100,000 זהובים, מילה של המלך שווה אין כל העולם כולו. מה זה השטויות האלה שווה? המילה של המלך ועל הכל. אמר לו המלך לטיפש הזה, שמעת אהבל? הנה תראה, זה ההבדל בינך לבינו. זאת אומרת, רבותיי צריכים לדעת, כמה שווה מילה של מלך? אין לה מחיר. כמה שווה מילה של מלך בשר ודם שהיום כאן ומחר בקבר? שהיום כאן ואולי מחר תהיה הפיכה? שמעתם על פודינג? יש אומרים שזה סתם תרגיל, אני לא מאמין בזה גם יותר מדי, אבל בוא נאמר, שנייה אחת התהפכו עליו והוא ברח. לא יודע, הוא חזר, לא יודע, לא מעניין אותי יותר מדי, אבל גם מלכים היו שהרגו אותם, תמרדו עליהם. מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא מלכותו בכל משלה. זה מלכות ללא עוררים. זה שברא את כל העולם כולו. השם אמר מילה ואני שואל שאלות. הוא אמר ויהי הוא ציווה ויעמוד. זאת אומרת, גם אם יש מצווה שאינני מבין אותה, בסדר, העיניים שלי קצרות מלדעת. וזה בדיוק מה שאנחנו חותמים פה, זה הייתה פרשת שבוע שלנו. זאת חוקת התורה.
חוקה חקקתי, גזרה גזרתי, ואין לך רשות להרע אחריה. שאדם ידע בוודאות שאם השם ציווה, כך צריך להיות. וגם אם המצווה לא מסודרת לי בראש, ואני לא מבין, ובעיניים שלי זה נראה לא הגיוני. מה אכפת לי מה ההיגיון שלך? מה ההיגיון שלך מעלה ומוריד? גם לו יצויר שבאמת, בואו נאמר, שבאמת אין בזה היגיון, והקדוש ברוך הוא אמר לעשות משהו לא הגיוני. האם כשמלך אומר משהו לא הגיוני לא עושים? וחוץ מזה, אתה לא מבין, אבל המלך שציווה, הרי משה רבנו ידע את הטעמה של פרה אדומה. היחידי בעולם שידע, זה היה משה רבנו. כתוב במדרש שמשה רבנו היה לו צער על זה. מה הצער של משה? תראו צער של משה. בואו נלמד איזה צער. הצער של משה מה היה? בדרך כלל, אנשים מצטערים, למה לא יש ולי אין? אז משה רבנו זה היה הפוך. אני יודע, ועם ישראל לא יודעים. אני יודע ועם ישראל לא יודעים. מסכנים הם בצער שאני יודע והם לא יודעים. יש לי צער, למה הם לא יודעים גם כן? למה אני יכול לגלות להם את הטעם של פרה אדומה? אבל משה רבנו יודע את הטעם. ושלמה המלך אמר, אמרתי, כי מעביר החוקה ממני. כמה שאני אעשה להיות חכם, המצווה הזאת תהיה מעליי. אני לא אבין אותה לעולם. אז מה? אז בגלל זה משה שלמה המלך זרק את הכיפה, הפסיק לעבוד את השם. אמר, אני כל כך חכם לא מבין, אז אין סיכוי להבין, אז סימן שמה? שום דבר לא. הקדוש ברוך הוא ציווה עלינו לעשות מצווה שאיננו מבינים, כדי שלא תעבוד את הקדוש ברוך הוא בגלל שאתה מבין אותו. אתם יודעים, יש ספר הכוזרי, רבי יהודה הלוי, מלך כוזר, הוא היה מתחזק באמונה בשם. והיה מקבל מסרים מהשמיים, כוונתך רצויה, מעשיך אינם רצויים. נכון, יש לך כוונות טובות, אבל אתה לא עושה מעשים נכונים כי אתה לא יודע איך לפעול. ואז הוא היה אצל רבי יהודה הלוי והיה מלמד אותו. וכל ספר הכוזרי, למעשה ספר עבה, זה שאלות שהוא שואל אותו ושאלות ותשובות שהוא עונה לו. אז שאל אותו הכוזרי, מלך כוזר, שואל את רבי יהודה הלוי, כולם משתמשים בשם ריהל, ריהל, רבי יהודה הלוי, משתמשים בשם הזה. אבל הוא רבי יהודה הלוי, הוא שואל אותו, תגיד לי, הרי יש מצוות שאינן מובנות כמו פרה אדומה, כמו אכילת חזיר, כמו שעטנז. מה? ומענה לו רבי יהודה הלוי, לא הייתי רוצה לעבוד לאלוה שאני מבין אותו. כי אם אני מבין אותו, סימן שאני והוא באותו דרגה. כשאני לא מבין אותו, כאן אני מבין כמה אני קטן וכמה גדול הוא אותו מלך. אבל תהי תבינו, אם היינו מבינים הכל, אז אוקיי, אז חוכמתנו חלילה היא חוכמתו. איי, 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 כי לא, איך כתוב שם? מחשבותיי מחשבותיכם ולא דרכי דרככם. כי גבוה השמיים מעל הארץ. אין אדם ינסה להבין היום מה שהבינו דור אחד אחרי, לפנינו, שתי דורות, 10 דורות, להבין את מי? את הראשונים? הגמרא במסכת עירובין אומרת, דף נ"ד, אומרת הגמרא, פדבר ליבם של ראשונים כפתחו של עולם, של אחרונים, של ראשונים כפתחו של אחד, של אחרונים כפתחו של עולם. מה ההבדל? זה פתחו 20 אמה, זה פתחו 10 אמות. יעני, תראה. תשמעו מה אומרים המוראים. וענן, ומה אנחנו? כי סיקתה בגודה. יעני, אם תיקח רשי אומר, תיקח סיקה, תיקח יתד, תנעץ בכותל של אבנים, תלחץ בכל הכוח, יחור. אומר, אנחנו אותו דבר. אז אל מי נאמרו את זה? המוראים. והגמרא אומרת, מי זה ראשונים? זה רבי עקיבא. ומי זה אחרונים? תראה לי, כאילו, תראה שאתה, אתה יודע מה, אפשר לתפוס מה זה אמוראים, אנחנו, אתה מדבר ואתה הולך ואתה עולה למעלה, כמו שאמרנו, לשמואל הנביא ולדוד המלך, שהם למדו בלילה אחד מה שתלמיד ותיק עתיד לחדש ב-120 שנה, וזה רבי שמעון ברכה וחבריו, ואתה עולה למעלה למשה רבנו, שלמד מפי הגבורה, מה? וחוכמת השם יתברך שאין לה קצה ולא גבול ואין לנו שום השגה. אנט חכים ולא וחוכמה ידיעה, אנט הוא מבין ולא ובינה, לדרך אתר ידיעה, אין לנו השגה בכלל. אז מה הבן אדם בא? למה אני לא מבין? אתה לא אמור להבין. השם סגר לך את השכל שאתה לא תבין, כי אם היית מבין, היית עושה בגלל שאתה מבין. כשאתה עושה, אפילו שאתה לא מבין, זה מראה שאתה עובד אלוקים. כי אני לא עושה בגלל שאני מבין. אחד שעושה בגלל שהוא מבין, אז הוא עושה בגלל שהוא מבין. אז הוא לא עובד את השם, עובד את עצמו. את עצמו עובד. זה הגיוני, כן. זה לא הגיוני, אני לא עושה. לך הביתה, אתה לא עובד אלוקים, אתה עובד את עצמך.
לעבוד את הקדוש ברוך הוא, רבותיי, פירושו של דבר, דווקא בקטע הזה שאני לא מבין, כאן ניכר את העבודה. ועל זה אמר רוח חיים הקדוש, זאת חוקת התורה, ולא נאמר חוקת הפרה, חוקת הטהרה. למה? כי דרך פרה אדומה יובן הכל, וזה מה שאמרתי להם בשבת, שראיתי, יהודי אוכל סעודה ראשונה, בליל שבת. חבוד שבס קוידש. אז הוא אומר, היה איזה חסיד אחד, בזמנו, היה בהתחלה של החסידות, היה בלגן, היה חסידים והיה פרושים, שהיו מתנגדים לחסידות בכל תוקף. זה היה ממש פילוג נורא והיום. אז היה איזה אחד שהוא ליטאי, שהוא מה שנקרא מהפרושים שהם לא אוהבים את החסידות, ועל המזל שלו, הבא שלו התחתנה עם חסיד. כמה שהוא נלחם לא עזר לו כלום, ויש לו חתן חסיד. הוא ממש לא מבסוט מהסיפור, ואין מה לעשות, זה חתן שלו. אז החתן שלו בא אליו שבת הביתה, עושה אצלו שבת. אז אותו ליטאי שהיה ככה ירא שמיים, לוקח את הגפילטה פיש בשבת ואומר, לכבוד שבס קודש, הוא אוכל. אז החסיד הזה יושב לידו ואומר, לכבוד הבטן, הוא אוכל. אמר לו, גוואלד, מה אתה אומר? אמר לו, גוואלד, גוואלד, אני לפחות אומר את האמת. אתה בבית המוח. אני אומר את האמת, אני באמת חושב על זה. להגיד לשם שמיים זה יפה מאוד, על מה באמת המחשבה? בואו נשאל את עצמנו, סעודה ראשונה של שבת שאדם אוכל, זה מצווה. אכלו היום, כי היום לא תמצאו בשדה, היום, שלוש פעמים היום, כנגד שלוש סעודות שבת. ככה גם רומת מאמן, לומדים שלוש סעודות שבת. אוקיי. בואו נשאל שאלה, כשאתה הולך לבליל שבת לאכול, אתה באמת אוכל לכבוד שבת? וירא את החיים כי טוב. ואת החלה הקריספית כי נעמה, וית שכמו לסבול. מכניס תובל בשמן רגלו, ויד להדרת את הכאן שלו. מה זה? זה כאן, זה כאן הארון שיורד על פי מידותיו, יורד לו פה על הזקן, מהחילבה, מהזה, וכולם נהיים צבעוניים. מה קרה? הוא אוכל. מה? קל עצמותיי תאמר לו, הוא אוכל. תגיד את האמת, על מה אתה חושב אותו רגע? אתה חושב על סעודת שבת, שאתה אוכל? תגיד את האמת. איזה אוכל, איזה שבת, מה זה נהיה איזה שבת? איזה אוכל. סעודה שנייה, אך אמין, אני יודע מה, הוא אוכל לך, אני יודע מה, קובנה, והוא עם ביצים ועם הרסק, וואו, והוא אוכל לך את, אני יודע מה, את הסביך שלו, כל אחד עם התסביך שלו, לא משנה, כולם אוכלים. וואו. השתבח שמו להדלה פסיק פומה מגרסה, והשתבח שמו להד, כולם פותחים את פיהם בקדושה ובטהרה ושירה וזמרה. אוקיי, זה סעודה שנייה. אתם יודעים איך קוראים אצל האשכנזים לסעודה שלישית? שלושידס. אתם יודעים מה זה שלושידס? שלוש סעודות. מה זה שלוש סעודות? אנחנו קוראים לסעודה שלישית. הם קוראים לזה שלוש סעודות. למה? אתם יודעים למה? אומרים ככה, בגלל שסעודה שלישית, היא מגלה על שני הסעודות הקודמות. היא כמו שלושה ביחד. למה היא כמו שלושה ביחד? כי תגידו את האמת, איך אוכלים סעודה שלישית? יאללה, לא בא לי לאכול, לא לאכול. אבל כתוב עליך צריך לאכול. ואם אני לא אוכל, אז מה יהיה? מי שלא אוכל סעודה שלישית, כולו אכל שני סעודות ראשונות. אז איך אתה אוכל סעודה שלישית? נוטה לי ידיים, מה שנקרא, כמי שכפאו שד, ו... טוב, נו, נאכל. פה זה כבר כן לשם שמיים. בשביל זה קוראים לזה שלוש סעודות, כי היא מגלה על שניים הקודמות. למה אכלתי את השניים הקודמות? נכון, זה היה תאווה. אבל למה אכלת את הסעודה השלישית? לא רצית. כי השם אמר. פרה אדומה מגלה על כל המצוות. שעטנז מגלה על כל המצוות. חזיר מגלה על כל המצוות. למה אתה לא אוכל? כי כך ציווני בוראי. למה יאמרו הגויים? ואשרי העם שככה לו. למה? ככה, תפקסות עינק, השם אמר אני עושה, לך תמות, אבל בוא, אין היגיון, אדוני, מי אכפת מההיגיון שלך? ככה השם אמר, ככה אני עושה, אני שומע, נעשה ונשמע, קראתי אתמול דבר שהייתי עמום, יש לי בבית ספר שנקרא אוצר הידיעות, וואי שם הידיעות מכל השס, מכל הבבלים מהירושלים, ספר מבהיל, אז הוא כותב שם ככה, עם ישראל נקראו שא פזורה, ואיך נקראים הגויים? הגויים נקראים, אסב נקרא שעיר עיזים, נכון? שעיר עיזים זה אסב. תראו איזה דבר מבין. הוא אומר, הייתי אמור שהייתי את זה. שא כשיוצא, למה המשרד נקראו שא פזורה? למה שא דווקא? הוא אומר, כשהשא יוצא מהבטן, קודם כל יוצא הפה שלו.
שיוצא העז מהבטן, התאיש, הגדי הקטן, שהוא יוצא, הוא יוצא קודם כל עם האוזניים. אומר עם ישראל, זה קודם כל פה. מה? נעשה? אחרי זה נשמע. הם קודם כל ישמע, אחרי זה נעשה. לך לעשה זה. מבין? לא סתם. לכל דבר יש מאחריו, תשמע, מה יש כאן? אדוני, נעשה ונשמע, אני לא מהרהר אחרי בוראי. מה הוא אמר? ויהי. הוא ציווה ויעמוד. אני הולך כמו בעצימת עיניים, שמע ישראל, אדוני לא אדוני אחד מבין, לא מבין, אתם שסגורת לא רוצה, קופס לאש. לא אומר, אני כלום. וזה עם שהצליח בכל הדורות. ולעמים שהתחילו להטות אוזן, רגע נראה, נחשוב, יש מסכנים יהודים שהולכים בשיטה הזאת. תשמע, לא מקובל עליי. איך אני מת על המקובלים האלה? לא מקובל עליו. מי אתה? מה אתה? מה אתה מבין מהחיים שלך? מה כבר למדת בתורה? מה אתה יודע מהתורה? אני יודע כל התורה כולה. טוב, תגיד לי פרשת ראשונה של קריאת שמע. לא יודע. מה כתוב במזוזה? תפילת הדרך. אין לו אפילו מושג בסיסי ביהדות, והוא אומר לך, אני יודע כל התורה כולה. מה אתם חושבים שזה טיפשות? ממש לא. כך לימדו אותם. אנחנו יודעים הכל. אנחנו נאורים ואנחנו מבינים והם מיושנים והם לא מבינים ואבא שלך מה? אבא שלי מיושן וסבא שלך זה בכלל זה טרנטה ואתה? אנחנו מתקדמים לאן? לגיהנום לאן מתקדמים היום? ספרו לי ידידיי לאן העולם מתקדם עם כל החוכמה והקדמה תגידו לי מה יש בעולם שלנו היום? חורבן, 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 חורבן חורבן של ילדים הקטנים, חורבן של הנוער, חורבן של הבנים, חורבן של הבנות, חורבן של משפחות. אתה לא יודע איפה לשים את הראש שלך. חורבן של של בית משפט מנדחר שמם, מקום המשפט שם הרשע, וזה הרשע בהתגלמותו כמו סדום ועמורה. פשוט לא יאומן כי יסופר, לא יאומן כי יסופר. דברים שפעם היו נאמרים בחדרי חדרים, היום כברים בשגלה, כאילו זה, אתה אומר, מה? זה ככה, הכל פשוט. חבר'ה, אין משהו אחד שאתה שם בו, אתם יודעים, זה מישהו פעם אמר, הרב לסרי פעם סיפר שאחד הגיע לרופא ואומר לו, דוקטור, איפה שאני נוגע כואב לי. נוגע פה כואב לי. אמר לו, תן בלאצבע שלך שבורה. איפה שאתה נוגע היום במדינה כואב, הכל דפוק. אין משהו אחד, תגידו לי, שים את האצבע ולא יחב לך. הכל לא טוב, הכל מבולבל, למה? עם ישראל חשבו, מה עם ישראל? אותם אנשים. שקראו לעצמם נאורים וחשבו שצריכים להגיע למדינת ישראל ולמחוק פה כל זהות יהודית כמו אותו הוזה המדינה עם הזקן הארוך שהוא אמר שלא צריכים להיות יהודים שיותר טוב אם אתה יכולת להתנצר אתמול היית עושה את זה אתמול ולא היום והוא רצה להעביר את כל עם ישראל לאוגנדה בכלל תגידו לי אתם ידידיי לזה קוראים חוזה מדינת ישראל מה הם חשבו לעצמם? הם חשבו שהם ישנו את העולם, העולם יהיה יפה יותר. להיות עם חופשי בארצנו. לאן הגענו עם כל הסחלטנות שלהם? אנחנו מביני עניין. תגידו לי רבותיי, לאן זה הגיע? האם היום יש בעולם היגיון? מי שיושב מהצד וקצת מבין עניין, אומר בואי נעזר חכמי חלם, זה לא ייתכן. בואי נעזר קצת שכם. לא, אתה מיושן. למה אם אמרתי דבר הגיוני אני מיושן? מה, אם אמרתי דבר הגיוני אני מיושן? כן, לחשוב זה דבר ישן, היום לא חושבים. אם תחשוב, לא, לא, לא תהנה. איך אומרים החבר'ה? תאכל, כשר, אל תשאל שאלות שלא תשמע שקרים. אם אתה תשאל שאלות, זה לא תוכל ליהנות. תאכל, אחרי שתגמור לאכול, תשאל אם זה היה כשר. נבין, רבותיי, העולם הזה ניסה לזרוק ולנשל מעליו כל ערך. אין ערכים היום, אין מילה כזו שאפשר לקרות על ערכים. עוד שהייתי ילד, אני זוכר... היה ימין, באמת, היה שמאל. היה לאנשים אידיאלים. היום, איך אומרים, אידיאלים, שם אידיאלים, אין כלום. היום הכל ערום, המלך, ממש בגדי המלך החדשים. המלך ערום. וילד קטן שיבוא יגיד, המלך ערום, יכול לפתוח את העיניים של כל הטמבלים בעולם, להגיד להם, בטח, אתם לא נורמליים. לא, מי שחכם רק קורא את הבגדים של המלך. הוא באמת חושב, אני שואל אתכם שאלה, אבל אותו אחד שיסתכל על המלך וראה אותו ערום, מה הוא חשב לעצמו? בטח, בגדים יפים מאוד. מה הוא חשב בתוך תוכו? בוא נה, אני אהבל. אני אהבל. אני לא רואה את הבגדים, אבל אני אגלה לכולם שאני אהבל. בטח, אני לא רואה כי אני אהבל. אתם יודעים מה האמת? זו האמת, טיפש, אתה לא אהבל. אתה פשוט אמיתי, המלך הערום. רק מה? זה משקר, וזה משקר. מי האמיתי?
כולם שקרנים, כי אף אחד לא יכול להודות באמת ולהגיד, חבר'ה, אני לא רואה כלום. למה? כי אתה שקרן. כי אם תגיד את זה, אז חשוב שאתה אהבל. מה אכפת לי מה יחשבו? יש לנו בעיה, מה יגידו? העולם היום חי על מה יגידו. מה יגיד ההוא ומה יגיד ההוא. עם ישראל ברור לא מצוות לך מצווה שהגויים, רש"י אומר, שבמצווה זו גויים מונים את ישראל. מה זה מונים? בנשון הונאה, מצערים אותם. מה טעם יש בה? תאר את מי, מה אתם רואים, השתגעתם? מה טעם יש בחזיר? מה? פעם שאלתי מישהו, למה אסור לאכול חזיר? אומר לי, איך זה מגיע? אמרתי לו, מה זה הפרה חתיכה, חבל על הזמן. תגיד, אתה מפגר? לא, אוכל זבל. מה זה התרנגולים? מה אוכלים? לא אוכלים זבל? תרנגולים שהיה נובר באשפה, גמרא, תלמדו בגמרא. כל בעלי החיים האלה נמצאים עד רקובותיהם בזבל. כנס לתוך ה... איך זה נקרא? הרפת? כנס, תראה מה הולך שם עם כבשים, עם עיזים, עם... אימא, לב, בר, מינן, איזה ריח. מה, מה? ספרו לי. מה יש בחזיר? לא, שעושה עד שסע, מפריד... מה זה אכפת לך מה שלא ברגליים? תגיד לי, מעניין אותך, אתה אוכל את הרגליים? מה זה מעניין אותך? דגים. תשמע איזה דג! לא נשמע, אבל הוא לא קשר. מה, מה לא קשר בו? אין לו סנפיר וקסקסת. נו, בחיית דין, אבל... מה ההיגיון, ספרו לי? אין שום היגיון. יש בו היגיון? לא. גזירת פלך. גזירת פלך על עבדם. אז הגויים עונים, מה, למה אתה לא בשעטנז? תגיד, אתה רציני. צמר לבד מותר, פשטים לבד מותר, אם זה מעובב אסור. מה יש בעצם, מה הקטע? מה, אסור להם להתחתן כאילו? מה זה, זה... יש בזה איזה בעיה גנטית? מה יש שם? אח שלי, יש פה בעיה אחת. בראש שלך, שאתה לא מבין, כי השכל שלך קטן, כמו שלי, גם אני השכל שלי קטן, אבל אני יודע להודות שאינני מבין. אבל יש מישהו למעלה שמבין, ואני רוצה להגיד לכם יותר מזה. זה הכי מצחיק בעולם. כשמלך מלכי המלכים אומר משהו שאין בו היגיון, אנחנו לא עושים, הם מפחדים לעשות את זה, אנשים מתחילים לשאול שאלות. אני תמיד אומר ככה, כולם צועקים עלינו, גמרא מסכת שבת, על, ההוא, על אותו מין, על אותו, אותו טמבל הזה, יקראו לו צדוקי, תקראו לו היום בימינו, תקראו לו רפורמי, תקראו לו אני יודע מה, המין השני, כל הקלעים האלה, אורתודוקסים, ולא אורתודוקסים, זה חרדים, תקראו לו קונסרבטיבים, ו... כל המשוגעים האלה. רבותיי, מה הטענה שלו? הוא אומר לרבה, הוא רואה את רבה שלומד תורה, והיה האצבע שלו מונחת לתחת לברך, והיה דורך עליה ולומד בעיון, ועכשיו מראש הוא לוחץ על האצבע, הוא לא שם לב, האצבע ננקפה, ירד דם, ונהיה דם על הרצפה. אז הוא אומר לו, תגיד לי, עם הפזיזה, עם פזיז, דקדמיתו פומייכו להודנייכו, עקדתי בפחזותייכו קיימיתו. מה אומר לו? אתם עם פזיז שהקדמתם את האוזניים שלכם לפה שלכם. את הפה לאוזניים, אמרתם קודם נעשה ואחרי זה אמרתם נשמע. מראש, בהתחלה היה לכם לשמוע. אם הציתו, קבליתו, אם אתם יכולים, תקבלו. מה אתם אומרים נעשה ונשמע? ועדיין נשארתם בקשנות שלכם, תראה עורך חדם ואתה לא שם לב. מה רב העונה לו? תשמעו מילים, תשמעו, אני אגיד לכם מה תמוד מאחורי המילים. עונה לו רבה ואומר לו, תקשיב לי טוב, אני אגיד לך, מה ההבדל בינינו לבינך באמת? אתם באמת שאלתם, הגויים שאלו, מה כתוב בה, נכון? מה ענה להם הקדוש ברוך הוא? לבני עשיו? לא תרצח. בוא נשאר להם, אני לא רק שתיים על הבוקר, איך אני אפתח את היום? זה הלכה רב אחד תחיה, תחיה, איך אפשר לחיות בלי זה? לא יכולים. בא לערבים, וואלה, מה כתוב שמה? אמר להם, לא תגנוב. וואלה, תקוני דרך קצת, איך אפשר לא? הלכו הביתה. בא לצרפתים, מה? לא תנאף. בואלה של העולה. וחשוב, הביתה. בקיצור רבותיי, אין עם מי לדבר, אין עם מי לדבר, כולם שואלים שאלות. בא ליהודים, כמה זה עולה בחינם? תביא שתיים. שתי לוחות הברית, לא אחד, שתיים. אוקיי. רבותיי, בואו נשאל שאלה פשוטה. רבא אומר לו, אני אגיד לך מה כתוב עלינו ומה כתוב עליכם. ענן דסגינן בשלמותה. אנחנו שלחנו בשלמות, דיינו באמונה שלמה בבורא. מה כתיב גבן? מה כתוב עלינו? תומת ישרים תנחם. התמימות של הישרים והאמונה שלהם תמימה,
תורה אדומה תמימה, תורת השם תמימה, תמימות, יושר. יתהלך לפני ויהיה תמים ואבשלים, שלם, שלם, בלי הרהורים, בלי קושיות על הקדוש ברוך הוא. העשר ניסיונות, מה שאתה אומר, ריבונו שם אני אחריך. ניצחון מוחלט של אברהם אבינו. מה כתוב עלינו? תומת ישרים תנחם. אתה מה זה תנחם? יש מישהו מחדנות בחיים. יש לו קו, יש לו מסלול, יש לו דרך. מסילות בלבבם. הוא יודע מה הוא רוצה, הוא יודע למה הוא קם. הוא יודע למה הוא יושב. הוא יודע למה הוא חי, הוא יודע גם למה הוא מת. אין בעולם מישהו כזה, רבותיי, תדעו לכם, אין בעולם מישהו שיודע למה הוא חי. זה השאלה הפילוסופית הקשה ביותר עלי אדמות. שאנשים לא מבינים את התשובה שלה. חוץ מבתורה שלנו, אין אחד תשובה בעולם לדבר הזה. למה אתה חי? מה המטרה של הדבר הזה? רבותיי, מישהו מסתכל בעצה, אתה יכול להשתגע. אל תיקחו את זה כמשהו שאתם מכירים, תחשבו על זה. סביב רשעים התהלכון. מה זה סביב? כל הזמן באותו ריטואל קבוע. מה? למה אתה חי? למה אתה עובד? שיהיה לי כסף. למה צריך כסף? שיהיה לאכול. שמה צריך לאכול? שיהיה לי כוח. שמה צריך כוח? שיהיה לעבוד. שמה אתה צריך לעבוד? שיהיה לי כסף. למה צריך כסף? שיהיה לאכול. שמה צריך לאכול? שיהיה לעבוד. שיהיה לעבוד? אבל! אבל מה עושה את זה הרבה טוב ממך? בלי לעבוד, ויש לה אוכל. כבר לעשות מסכת קידושין. משנה האחרונה. מה כתוב שם? אמר רבי מאיר, מעולם לא ראיתי לא שועל חנווני, יש בסיפור של כיפה אדומה, ולא חנווני קייץ, ולא שועל, ולא ארי קייץ, לא ראיתי ארי, אריה שעושה קציעות של תהנים, ליבש את השמש למכור בשוק, והם לא עובדים, ויש להם פרנסה. איך זה יכול להיות? אם אני, שנולדתי לשמש את בוראי, והם לא לכאורה, מה הוא יותר טוב ממני? אלא שהרעותי את מעשיי וקיפחתי את פרנסתי. איפה הרעותי את מעשיי? אדם הראשון, בהתחלה מה היה? הוא יושב ומלאכי שרת צולים לו בשר, יין המשומר בששת ימי בראשית, השתבח שמו לה. עשה חטא בעץ הדעת, ביי! מה אומר לו הקדוש ברוך הוא כללה שלו? אומר לו הקדוש ברוך הוא, תדע לך, בזעת הפיך תאכל לחם, קוץ ודרדר תצמיח לך, כילל אותו. זה כללה. אבל תדע לך דבר אחד, ידידי. תדע לך דבר אחד, ותכניס את זה לראש שלך עמוק, עמוק, עדק היטב, היטב עדק. שיש כאן בעל הבית ומנהיג לבירה, וכל מה שנעשה כאן בעולם הזה הוא בסדר מופתי. אז מי שמסתכל מהצד אומר, בואי נבשי, מה אני עושה פה? אם אני עובד כבר, טוב, זה כבר צריך לעשות את ההשתדלות. זה בשביל לעשות, לקיים את הכללה, מה שנקרא בקטנה, ואז נזכות בפרנסה שלי. לא השתדלות, לא השתגעות, אלא השתדלות. הוא עושה את שלו ויושב, לומד, עוסק בתורה. סביב רשעים ייתן לחון. וכל החיים שלו, רבותיי, המעגל הזה גודל. הוא רוצה לעבוד. תמיד, תראו, אנשים רוצים לעבוד יותר. לעבוד יותר. אמרתי לכם, גיל 50, תראו, אנשים הולכים, מה אתה עושה? אני יוצא ללימודים. אמרתי, אתה בן 50, אולי מה, אתה הולך ללמוד כאילו תורה, מצוות, בשביל לקחת לעולם? איזה תורה, אני רוצה להתקדם בעבודה. מה להתקדם בעבודה? אתה מתקדם לקבר שלך, יא אחבל. תראה בן כמה אתה. עברת יותר מחצי. יש לך שערות לבנות, אח שלי? זה וינקר לכיוון סגולה. זה... אומר לך, יא חביב, מתכונן, עוד מעט... תראה, פעם איזה פילוסוף אחד בא לרב. אז יודעים, בן אדם יש לו גאווה. זה הגאווה הגדולה של האדם, הוא רוצה להיות בעל מעמד, לא שחסר לו משהו. אז הוא רוצה ללכת ללמוד שהוא יהיה חשב בעל מעמד, ואומר לחברים שלו, אני עובד בקצר חובד, ויש לי מעמד, ואני מנהל, אמר לו הפילוסוף לרב, כבוד הרב, אני אגיד לך משהו, עלה לי רעיון מבריק, מדהים, אני רוצה שהרב לשתף אותך בזה, אמר לו מה? אמר, אני חושב שאני הבנתי את הסוד למה אדם שולט על בעלי החיים. אמר לו למה? אמר לו, בגלל שהוא אוכל אותם. אז מי שאוכל מישהו אחר, זה מה שהוא שולט. הרב אומר לו, זה כתוב בתורה כבר במפורש, בלי קשר אליך, כתוב, הורדו בדגת הים ובעוף השמיים. הוא אומר, לא, לא, תראה משהו הגיוני. אמר לו, הרב, אם זה ההיגיון שלך, בוא נעשה חשבון ביחד. תגיד לי, אתה אומר שמישהו אוכל את השני הוא יותר גדול, נכון? אז הוא שולט. אם ככה, יוצא שהתולעים שולטים עלינו. למה, מי אוכל אותנו אחרי זה? תולעים. אז מי יותר גדול ממך? תולעת. הוא אומר שזה כתוב, ולקח הכהן את ארז הוא שני תולעת. מה זה שני תולעת? תזכור שאתה שני לתולעת. היא ראשונה, ואתה שני. אז לאן אתה רץ? לאן אתה רץ, אח שלי? הרי תולעת תמיד תהיה טרנטה, טרנטה, אבל לפניך. רק כשאדם מת, באים התולעים ואוכלים אותו ואומרים, נברך שאכלנו, שלא.
כל הכבוד, הוא אכל הרבה בשר, תשמע, אין עליו. הלאה, אתמול אכלנו את ההוא, היה ככה, זה לא היה שם כזית. זה בא בלי עין הרע, ותגדילי ותרבי ותבואי בעדי עדיין, תראה איזה בטטה, שיש מה לאכול. הלו, תקשיב טוב. העולם הזה שקרן. היה על מה, על מה זה שקרה. אומר לו רבא, תקשיב טוב, אתם, ענן דסגינן בשלמותה, מה כתיב גבן, תומת ישרים תמכם. אומר לו, אבל הנעין שהוא לא רצה להגיד לו אתה, כאילו הם, מה הם? עליהם מה כתוב? בסלף בוגדים ישדם. אתם יודעים מה זה סלף בוגדים ישדם? אני אגיד לכם. אין שום הבדל בין צדיק לרשע. כן, יש הבדל עצום, אבל אין שום הבדל. זה עושה נעשה ונשמע, וזה עושה נעשה ונשמע. רק אני עושה נעשה ונשמע למי? מול הקדוש ברוך הוא, שבאמת אפשר להגיד לו נעשה ונשמע, כי וואו. תגידו לי יותר, רבותיי, שיצר רע בא לאדם. האם אנשים עושים נעשה ונשמע את היצר או לא? אוי, זה נעשה ונשמע. אח שלי, אתה בא? בוא, לאן? לא משנה, זרום. הוא זורם. הוא לא יודע לאן, הוא לא יודע מתי, הוא לא יודע מתי הוא חוזר, מתי הוא הולך, מה הוא אוכל. אבל הוא זורם. נעמה, נעשה ונשמע, אל תדאג, תבוא יהיה טוב. עושים נעשה ונשמע את היצר? אוהו, עושים. אתם יודעים, תמיד שזה מגיע לקטע של יצר טוב, לקטע של מצוות, יש פתאום מלא שאלות. על, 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 על כל השטויות שעושים בעולם אין קושיות. רק על החרדים ועל התורה. בוא'נה, אנשים חיים בתוך פרדוקסים הכי מטורפים שיש על האדמות, בתוך דברים הכי עזועים, והכל אצלם בסדר. אצלי הכל בסדר. מה איתך? הוא דפוק, אני טוב. אתם יודעים, כשמגיעים לכסף, מדברים שהחרדים הם מוצצי דמים. בואו נעשה חשבון. אהרון הכהן, כשמשה רבנו בנה את המשכן, כתוב שהוא שכח את, את החשבון. היה חסר לו פרט בחשבון, ובסוף כתוב שם שבסוף הוא גילה את האדנים. ואז הוא גילה ואז הכל בסדר. מה כל כך בלגן? משה רבנו צריך פרשת פיקודי לבוא לפרוט להם כמה השקענו, הנה הכסף שהבאתם, זה היה פה, זה פה, זה פה, זה פה. למה ביתם נקיים מהשם ישראל? למה אם לא? משה רבנו, מה שימש בתוך אותם שמונת ימי מילואים, שבעת ימי מילואים, מה הוא שימש? בחלוק לבן שאין לו אמרה. חלוק לבן שאין לו כתפולים. למה שלא יגידו משה רבנו גנב ושם פה? משה רבנו גונה. זה העם. העם מדברים. זה אותם ערב רב. בנים גנבים, הם לא מאפשר להם כסף. אוקיי. עכשיו תגידו לי, שואל הרב, כשאהרון הכהן ביקש מעם ישראל, שהם באו אליו ואמרו לו, כי זה משה האיש, אשר העלנו מצמרת וצרם לידנו מהיילו, קום עשה לנו אלוהים אשר ילכו לפנינו, אשר יבואו לפנינו. מה אמר לו אהרון אמר להם? טוב, לכו, לכו, תביאו את הנזמי הזהב אשר באוזני נשיכם. מה הביאו לו? הר. הר של זהב. אהרון הכהן יצא מזה עגל. האם יש פירוט לכסף שהובא לאהרון לעשות עגל? שום מקום לא. האם מישהו שאל איפה הכסף? שום מקום לא. למה? בעבירות לא שואלים שאלה. מישהו שאל איפה הכסף שהולך לכדורגל, לכדורסל, לכדור עף, לתחרויות שחייה. אתם יודעים כמה כסף במדינה הזאת נשפך ונעלם כלא היה, ואף אחד לא יודע גם איפה הוא? אף אחד לא חוקר עליו. לא חוקר עליו. כשזה מגיע לתורה, מה, איך, מה פתאום, כמה, מה, מי, למה? כי משהו שהוא גדול, אז יש עליו הרבה מלחמה ודאי. אומר לו רבא, תשמע, זה שאתם עושים, כביכול חושבים שאתם עושים מה שאתם רוצים, זה סלף, הסלף שלכם, זה ישדם, זה זורק אתכם. אתה עף לכיוון. איך כתוב שם? אשרי האיש אשר לא הלך בעצת רשעים. ובדרך התאים לא עמד. הוא מוצא משים לא ישב. אמרה בעבודה זרה, הלך, עמד, ישב, כיוון שהלך סופו לעמוד, עמד סופו לשבת, אוקיי. כי אם בתורת אדוני חפצו ובתורתי יגיע יומם ולילה. אוקיי, מה בהמשך? והיה כעץ שתול על פלגי מים. מה זה עץ שתול? עץ נמצא במקום שלו, הוא צומח, הוא לא חי שהולך, הוא נשאר במקומו, אבל יש לו חיות. הוא גודל, הוא מוציא פירות, הוא מוציא ענפים, הוא מוציא עלים, הוא מוציא פרחים, הוא גדל. לעומת זאת, יש בעלי חיים שהולכים מכאן, מכאן לשם. העץ נמצא במקומו ומביא פרפרות ראיתם פעם עץ בדיכאון? נמאס לי להיות פה, בא ללכת לירושלים קצת.
ממש לא. אתה רואה אותו פורח בשיא פריחתו. איזה יופי, איזה יופי, איזה עלים, איזה פריחה, איזה פירות, ואיך הפירות לאט לאט ירוקים ומקבלים צבע, וואו, ממש, תאווה לעיניים. ואחים, שלא חיסר בעולמו, כאילו ברכת האילנות. הלו. כעץ סתול על פלגי מים. הוא כל היום באותו ישיבה, באותו כולל, באותו סטנדר, עם אותה גמרא, איך אמר הנודע ביהודה? רבי חזקלנדה עליו שלום. אם ישאלו אותי מה אני רוצה בגן העדן, סטנדר, גמרא מסכת נדרים, ותן לי ללמוד ואני בגן העדן. אמר, בשבילי זה היה גן העדן. אני צריך כלום. רק עץ שתול על פלגי מים, אשר פריו ייתן בעיתו ועליו לא ייבול וכל אשר יצא יצליח. לא כן הרשעים, מה? כמוץ אשר תדפנו רוח. הרוח לוקחת אותו. ראיתם מוץ? מה זה מוץ? זה הקש. זה מה שנשאר מכל הלכלוך שיש על החיטים. זה קל מאוד, אז מי שקל עף ברוח. אין לו כובד, אין לו אחיזה במציאות. אז כל רוח לוקחת אותו לאן שבא. זה מה שקורה עם אדם. אומר לו רבה, שלא הולך ברצת הקדוש ברוך הוא. לא הלך בעצת רשעים. יש לו עצת רשעים. אין לו עצת השם יתקום, יש לו עצת רשעים. לאן הוא נסחב? כמות אשר תדפנו רוח. היום פה, מחר שם. אין לו חוט שדרה, אין לו כובד, אין לו משקל, אין לו כלום. הוא נסחף עם הזרם, כמו דג מת שנסחף עם הזרם, לא כמו דג חי שננחם בזרם. זה היסוד. זה רבה מלמד את אותו גוי. שתינו עושים נעשה ונשמע. רק אתה שומע לכל החברה, ואתה עף איתם ברוח, אבל אני שומע בקול הבורא דברך. וכשאני שומע בקולו, לא מעניין אותי בכלל מה הסיבה שהוא אמר, כי אני יודע שאינני מבין מלך, מלכי המלכים. ואני יודע שאפילו מלך בשר ודם היה אומר לי משהו לעשות, לא הייתי שואל למה. כי המלך אמר, שבדל עצום. וזה רבותיי צריך לדעת. חוקה חקקתי, גזרה, גזרתי, נחרישות לרר אחריה, אתה צריך לחיות עם הקדוש ברוך הוא באמונה. בקו ישר. הולך עם הקדוש ברוך הוא, וזה מה שיש לבן אדם שעובד השם, יש לו מסלול בחיים שלו, הוא יודע מה הוא רוצה מעצמו, הוא יודע למה הוא קם, למה הוא יושב, למה הוא יושן. לכל דבר יש הלכה, אין בעולם דבר כזה, רבותיי, שההלכה לא נוגעת בך באיזה מקום, אפילו חוץ מכבודכם בשירותים שלנו. שלחות איך קושרים נעליים. אין דבר בעולם שההלכה לא נוגעת בו. אתם יודעים, יש אנשים, לצערנו, שאינם מבינים דבר וחצי דבר, אז תראה, הם דברים שאצלך הם, אתה רואה באמת בהם היגיון. תשמע, אני עושה פעולה שהיא באמת מרוממת את הנפטר, ואפילו החילולי עצמו עושה את זה. זה הזכרה, זה דברי תורה, זה משניות, זה לימוד לעילוי נשמת, זה הקמת מקווה לעילוי נשמת, זה ישיבה, לא משנה. ישיבה על קברו. עושים דברים, אומרים קדיש. ויש כאלה. מה זה הדברים האלה? מה הוא עושה? אנדרטה לעילוי נשמתו. תגיד לי, אתה מבין את עצמך? מה ההבדל ביני לבינך? בוא נשמע. אתה יש לך תפיסת עולם, שמה זה עושה? אני לא זוכר, שכחת היום שיצחק רבין נרצח. הדליקו נר ליצחק רבין. מי כתב את זה? השמאלנים. תגיד לי, אתה הרי לא מאמין בהשארת הנפש. מה יקרה כשידליקו נר יצחק רבין, הוא יקום? לא. בקיבוץ שמישהו מת, מדברים איתו. משה, איפה אתה? איך ישבנו ואכלנו דברים טובים, שתינו דברים טובים. אני אשיר לך שיר שמאוד אהבת, הוא נגן לו בגיטרה. למי אתה שר, יא אהבל? אולי תביא לו לפה, הוא אהב מאוד לפה. תגיד, אתה מפגר? אתה טוען שהוא לא שומע, לא רואה. עם מי אתה מדבר, טמבל? הוא מתכחש לעצמו, הוא לא נורמלי הבן אדם. תגיד, עם מי אתה מדבר? הוא הולך לבקר בקרב של אבא שלו. אמרתי לכם, רבותיי, אם אני חושב בראש חילוני, למה צריך לקבור מתים? לא חבל על כל המקום הזה, תשתף שם בתים. אין מקום כבר לקבור. לך תהיה כמו ההודים. היום כבר יש כאלה, עושים קרבטורים, שורפים את הגופה. וואלה, לוקחים קצת חול, שמים בבקבוק, כותבים על בבוק אבא. בקבוק שני קצת חול, אמא, סבא, סבתא, יש לך בבית, כל הבית כבר עוד בשנייה, תורד בבוקר, אבא, אמא, מה העניינים? בוקר טוב עולם. מה שלום כולה? מה טוב? רק מה, אמרתי לכם, פעם מישהו חצה פלפל שחור, שם את אבא שלו על הביצה באחד. ואו, אכלתי את אבא שלי. בית משוגעים אחד, אני אומר לכם את האמת. הרי אתה לא מאמין בשרת האמת, מה אתה קובר? לא חבל על המקום, והוא הולך והוא מתייחד עם זכרו. לא יודע מה אתה אומר. אתה טוען שאין המשך, עם מי אתה מדבר? אתה משוגע לגמרי. אני עוד, אתה יכול להבין אותי, כי אני טוען שיש השארת נפש. אתה לא נורמלי. אז הם עשו,
אנדרטות, הנה פה יש אנדרטה את המסוקים. מי שזוכר את המסוקים, את אסון המסוקים, אני זוכר שזה קרה כשהייתי ילד, זה היה מזעזע. אימאלה, זה היה פחד אימים. לשמוע פתאום ש-74 היו שם, 74 חיילים, 73 חיילים. פחד אימים, זה היה מבין, אתה יודע, אתה שומע, מכחת, הלכו 73 חיילים, זה היה סעור, איך קראו לזה? מסוק. יעשו אחד בשני. כן, פחד, מאז לא השתמשו במסוקים האלה, מרוב פחד. היה צריך להיות עוד אחד, אבל הוא היה צריך לקשור את הנעליים. זהו, זה הסיפור שאני רוצה לספר. ואני אומר, תראו מה זה. קשירת נעליים, דיברנו עכשיו. אז היה איזה בחור אחד, שהוא יום שישי אחד נסע לאיזה מקום, והוא נתקע שם, והוא זכר שיש לו באזור, הוא היה בצבא, אז הוא זכר שיש לו באזור שם קרוב משפחה, אבל הוא חרדי. אז הוא נכנס אצלו. או, שלום עליכם, בוא שב, הוא סתנו לו את זה ככה בצהריים, לאכול יום שישי, לאכול. הוא התעכב שם בזה, והוא רצה לנסוע, אמר לו, קח אותי, אמר לו, תשמע, אני שם בשבת, אני לא יכול לקחת אותך, אז מה אני אעשה? הוא תעשה, תשאר בו בשבת. לא, מה אני אעשה? אמר לו, מה אכפת לך, תשאר, אני לא אגיד לך מה לעשות. תעשה מה שאתה רוצה. אה, פעם שבת. בסדר. היה שם בשבת, אוכלים סעודה ראשונה, הוא בחיים שלו רק אז אוכל. כמה אוכל, בוא נע, כמה הם אוכלים. לחם וסלטים, ומביאים דגים, ואוכלים, ואחרי זה עוד פעם מביאים דג בשר, ומביאים עופות, ומביאים זה, זה, ואחר כך מביאים פיצוחים, ומביאים עוגות, ואבטיחים, שיהיו קישויים, ואבטיחים, והמצלים, והשומים. וואו, זה השתגע. וואו, ככה כל שבוע, בטח. שרים, והוא נהנה. בבוקר, אותו דבר. עוד פעם אוכלים. יא, וולדי, חמין, וזה, בא. עוד פעם בצהריים, הוא אומר לו, סעודה שלישית, הוא אומר לו, עכשיו שלישית, עוד פעם אוכלים. לילה, סעודה רביעית, אבל לא תלך, סעודה רביעית, בואו יש לכם גם סעודה שמינית, זה נגמר באיזשהו קטע, כאילו, רביעית, חמישית, לא יודע איפה זה נגמר. הוא אומר לו, רביעית אחרות. עוד שבת הוא הגיע. ואז הוא מתחיל לדבר איתו אמונה, והוא נשמע, שמע, תחזיר אותי בתשובה. אמר לו, לא, תחזיר אותי בתשובה, אבל, אתה יודע מה? קח לך מצווה אחת, לפחות משהו שאתה יהודי. לא, אתה תיקח לי מצווה קשה, אמר לו, אתה יודע מה? קח את השולחן ערוך, אתה איפה שבא לך? מה, יצא תיקח? אמר לו, בסדר, פתח, יצא לו תפילין. אתה בכוונה סימנת את זה פה, עזוב, לא, לא רוצה, לא, לא הניח תפילין. אמר לו, אתה יודע מה? בוא ניקח את המצווה הכי קלה בעולם. אמר לו, מה? אמר לו, תראה, אתה קושר נעליים, נכון? אמר לו, כן? במילא אתה קושר את הנעליים, במקום לקשור נעל ימין ואחרי זה שמאל, תקשור שמאל, תניע את שים רגל שמאל בנעל, נרגל ימין בנעל, רגל שמאל, שמאל ואחרי זה ימין, אמרה מסכת שבת, למה? לקשירה, השמאל קודמת כי קושרים תפילין ביד שמאל, ככה גמרא אומרת, אז זה קשירה, דנו הפוסקים מה יהיה הדין, בן אדם שהוא ימני, האם צריך לקשור רגל ימין, תחילה, דיון, אוקיי. אמר לו, וואלה, מקובל עליו, אכפת לי לקשור נעליים, שמאל ימין, שמאל ימין, שמאל ימין, שמאל, זה גם מילה של הצבא, זה הכל בסדר. טוב. הוא הולך, הוא מגיע לצבא, ועכשיו כל פעם הוא זוכר שצריך לקשור נעליים, שמאל ימין. יום אחד בבוקר מהירים אותו למסדר, והוא קשר את הנעליים ימין שמאל, והוא שכח, הגיע למסדר, פתאום הוא נזכר, יא וולדי, קשרתי ימין לפני שמאל. והמפקד עובר, אומר לו, איי, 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 מה יש לך? טוב, לך, לך. הלך לחדר, פתח את הסרוכים, קשר ימין, שמאל ואחרי זה ימין. טוב, מאחורת, עוד פעם הוא שכח. איי, איי, מה עכשיו? הבטן! תשמע, זה מתחיל להרגז אותי, אבל אתה יודע, לך. מאחורת עוד פעם. עוד פעם הוא שכב. איי, איי! אתה לא הולך לאף מקום, זה לא יכול להיות. תמיד במסדר קוראים לך הבטן, אתה לא הולך. אתה לא הולך, אני כן הולך, אתה לא הולך. נראה אותך הולך. הלך! הלך, שמו אותו בכלא. עכשיו הוא יושב בכלא. אללה, איזה מצוות, אמר לי, תעשה מצוות, יגנו עליך, תראה איפה שם אותי בכלא, זה מה שמגיע למי שעושה מצוות, וואלה, לא רוצה מצוות, קשרתי נעריים, תראה לאן הגעתי, קשרו אותי בתוך הכלא, מה זה הדבר הזה? בקיצור, רבותיי, הוא היה אחד מה-74 שהיו צריכים להיות במסוק, בסוף היה 73 כי הוא נשאר בכלא, הם נהרגו והוא נשאר בכלא. הוא היחידי שניצל, שם אותו בכלא, כדי שהוא לא יהיה למסוק, שהוא לא ימות. מישהו מבין? לא. באותו רגע מה נראה לו? הוא שם אותו בכלא, שם אותך בשמירה שלא תצא בשביל שלא תמות. מה אנחנו רואים רבותיי? מצוות השם ברא מאירת עיניים. צריכים לדעת רבותיי שכל מצווה ומצווה, גם אם אתה לא מבין, גם אם אתה לא מבין, זה לא משנה מאומה, כי הוא זה מהמצווה. ההבנה שלך לא משנה כלום, אתה לא אמור להבין. אתה אמור לעשות את המצוות, כמי שציווה אותו המלך. המלך ציווה, אז אני עושה.
אני לא אמור להבין, אני אמור לעשות. לא מבין? אז מה אם אני לא מבין? לא משנה עם שום דבר. אני צריך ללכת אחרי גזירת מלך ולדעת בוודאות שמה שאני עושה זה הכי טוב שיכול להיות, כי כך ציווני בורי. כשמתחילים המחשבות והקושיות והתירוצים, פה אנחנו נפרצים. ורבותיי, תדעו לכם, כל האנשים שהתחילו עם הקושיות, וכך התחילה ההשכלה. כל מה שאתם רואים, את החורבן בעולם, עם כל השמאלנים שאתם מכירים, כל זה התחיל, רבותיי, מההשכלה. מה זה השכלה? חכמולוגיות. מה פתאום? למה לא להיות חברים של הגויים? הלו, אינם לבדת לשכון, ובגלים לא התחשב, גם בינם ידע את זה. לא, בואו נתחבר איתם. מה יצא מההשכלה, אתם יודעים? סיפרתי לכם את זה הרבה פעמים. יש יומן של ימח שמו ויאבד זכרו, ראש הצוררים הנאצים. ימח שמו, לא צריך אפילו להגיד אפילו את שמו. לא לתת לו כוח למח שמו הזה. והמפלצת הזו, הוא כתב ביומן שלו, יש לו יומן, קראו לו ימי קמפ. זה היומן שלי. הוא כתב ככה, לא הייתה לי מעולם סיבה, לא הייתה לי מעולם שום טענה וטרוניה על יהודים שהם היו עדים אותנטיים, שהם שומרים שבת ומקיימים מצוות. כל הבעיה שלי התחילה עם היהודים שהתחלתי לסנוע אותם, זה מאז שהתחילה האמנציפציה. אתם יודעים מה זה אמנציפציה? שוויון זכויות. פעם לא היה שוויון זכויות, יהודי לא יכול להיכנס לשום מקום. הם היו נחותים, עשו אמנציפציה, עשו שוויון זכויות. עכשיו היהודים יכולים להיכנס למקומות הכי גבוהים בגרמניה. והיהודים הגיעו למקומות, אתם יודעים מה זה יהודים, עם המוח שלהם, הגיעו למקומות הכי גבוהים. והוא אומר, פה זה הרגיז אותי מאוד, אבל עדיין לא מספיק. הוא אומר, אבל מה שהרגיז אותי, ראיתי אתם מכנסים לקונסרבטוריום שלנו ומנגנים. ומה שהכי הרגיז אותי, תקשיבו טוב, זה היה השכלה. שמעתי אותם מנגנים בליל שבת שלהם. זה היה בבית כנסת של רפורמים שהגיע מההשכלה. מנגנים את המנגינות של וגנר בתפילה. את המנגינות של הכנסייה בתפילה, וזה הביא אותי להחלטה להשמיד את העם הזה. אתם שמעתם מה אני אמרתי לכם? זאת אומרת שניסית להיות דומה לגוי, נפלת. אמרתי לכם את זה פעמים, אין עם, פרשת שבוע שלנו, אין עם לבדד ישכון ובגויים לא התחשב. מה הפשעת? כשעם לבדד ישכון, אז הוא בגויים לא התחשב. אז אתה לא צריך, אז היו גויים לא יכולים לעשות לך כלום. מי יותר חזק, רבותיי? עם ישראל נמשלו ל... עם ישראל נמשלו לאש, והיה בית יעקב אש, בית יוסף לאהבה. והגויים, כל גויים כמים רבים. מי יותר חזק, המים או האש? המים מחבים את האש, אבל זה לא נכון. המים מחבים את האש רק כשאין הפרדה בין המים לאש. אבל אם אני אקח סיר, אשים בתוכו מים ואשים אותם על האש, מי מנצח? האש מעדה את המים. כשיש חציצה בין יהודי לבין גוי, היהודי מעדה את הגוי. כשאתם ביחד, הוא מחבר אותך. אתה רוצה לנצח? הפרדה! שום דבר, שום קשר, לא בלאום, לא במוזיקה, ולא במאכלים, ולא בתספורת, ולא במלבושים. לא תלכו בחוקות הגוי אשר אני משלח מפניכם. אין הפרדה. כשאתה תעשה את זה, אתה תצליח. הן עם לבדד ישכון, הן. בואו נעשה חשבון. מה זה הן? בשביל מה נכנסה פעם? עם לבדד ישכון, מה זה הן? שתי אותיות לא מקבלות בן זוג. האות א' והאות ת' ביחד, כמה קיבלנו? 10. ב' וח' ביחד, כמה קיבלנו? 10. ג' וז' ביחד, כמה קיבלנו? 10. ד' וו' ביחד, כמה קיבלנו? 10. היי! מי הבן זוג שלו לקבל 10? אין לה בן זוג, רק היא עצמה, היי עם היי. בואו נעשה את זה בעשרות, נראה אם נגיע גם לאותו נקודה. י' וצדיק ביחד כמה זה? 100. ח' ופ' ביחד כמה זה? 100. ל' וע' ביחד כמה זה? 100. מ' וס' כמה זה? 100. נון? נו נו נו. אין לה חיבור עם אף אחד. נון ונון. הן עם לבדד ישכון. שתי אותיות שלא מקבלות בן זוג. כמו עם ישראל, גם לא מקבלים בן זוג. רק אתם עצמכם. אף אחד לא יתערבב, שום זר. רבותיי, את זה בלעם ידע. את זה הבלוע הזה, הבלעם הזה שרצה לבלוע אותנו ידע. והיום אנשים שמכנים עצמם ראשי עם, לא יודעים את מה שידע הטיפש הזה. בלק ידע שהכוח שלנו בפינו. בלק המלך הגדול הזה של מואב, ידע שאנחנו לא עם של חרב וקשת וכידון וחנית ואפאצ'י ואטום. הוא ידע דבר אחד. ממה הוא פחד? וירא בלק בן ציפור את כל אשר עשה ישראל לאמורי. מסביר בספר כמדומני באר מים חיים או מערוב השמש, לא זוכר אחד משניהם, הוא כותב ככה. מה זה אשר עשה ישראל לאמורי? מי זה ישראל? הוא אומר, ישראל זה ישראל, זה יעקב אבינו. לאמורי אשר לקחתי מיד האמורי בחרבי ובקשתי.
אז ישראל זה יעקב. איך הוא ניצח את האמורי? חרבי ובקשתי, בצלותי ובעותי. בוא תראה מה עשה לאמורי, מפה שלו. זה הבנים שלו. איך הם ניצחו את סיחון ואוג? אפילו אם ארץ סיחון הייתה מלאה יתושים, אף אדם לא יכול לכבוש אותה. שמעתם? יתושים. כל שכן שהיה שם סיחון, איזה גובה היה לו? רבותיי, זה אנשים שעושים לך ככה, צ'קלווין כזה. ואתה אף מפה עד עזה. אי אפשר לתאר. אוג מלך הבשן ניצב מול משה רבנו. רבותיי, גובהו של האוג זה הזוי. משה רבנו 5 מטר, קופץ 5 מטר, מטה הוא 5 מטר, 15 מטר, הוא מגיע לו לפה, לקרסול. תעשו חשבון מה הגובה של הרגל שלו ומה הגובה של הראש שלו. חזל אומרים, אוג מלך הבשן שהיה רעב, נכניס את היד לים, הוציא דג, צולה אותו בשמש ואוכל. אין מיקרו גל. שמעתם מה אני מדבר איתכם? זה הזוי האיש הזה. זה אוג מלך הבשן. איך אפשר לנצח דבר כזה? קופץ, נותן לו מכה, נתן לו מכה ברגל, אז מתים מזה? הגמרא מספרת. מה קרה? בא אוג מלך הבשן והרים אקר טורה ברטלטה פרסה. אר בגודל 3 פרסאות, שמחנה ישראל היה 3 פרסאות, 12 מיל, נכון? מחנה ישראל. הרים אותו, ובא לזרוק את זה על עם ישראל. אתם יודעים מה זה? זה אוג מלך הבשן מרים הר. זה הר עם כל המשתנה ניקח, עם כל ההר, זה לא הר חול. זה הר שהכל אבנים, צלעים. מרים וזורק. איך שהוא הרים את ההר, מה קרה? הר ירד לו על הראש כמו שטריימל, עשו אותו חסיד גור. איך שהר ירד לו על הראש, הוא רוצה להוציא אותו. אז קודם כל עטו שום שמנה, נרמלים עשו חור, נכנס לו בראש. עכשיו שהוא רצה להוציא את ההר, שהנה רשעים שיברת, אל תקריא שיברת, אלא שירבבת. השיניים שלו יצאו החוצה מההר, עכשיו זה דקו. לא יכול להוציא. הוא תקוע. מה עכשיו? עכשיו משה רבנו בא נותן לו אחד, הוא נופל באמת. כי מראש צורים הראינו, הר על המוח שלך אהבל. תסתכל מי שומר עליהם. אלה שמורים מלמעלה ועד למטה. מראש צורים הראינו, זה האבות. מגבעות אשורנו אל האימהות. מי יכול להתעסק איתה? מה זה ראשי תיבות ישראל? יעקב, שרה, רחל, רחל, ואברהם, ולאה. כולם בפנים נמצאים, גם יצחק ביוד, פעמיים, יש לך את הכל. הכל בפנים. מי שיכול להתעסק עם העם הזה? תראה איזה ברזל ונחושת מנהליך, בלאה, רחל, זלפה, לאה. מי שיכול להתעסק עם העם הזה? אף אחד לא יכול להתעסק עם העם. בהיגיון? זה עם שמנצחים אותו בשנייה, כמו שסנחריב הגיע לירושלים. זה? דוסים הולכים עם מצות ביד, עם חזרת. הוא מחזיק גפיל דפיש, תגיד לי מה אתם נורמלים אתם, זה מחזיק כבש, הולך לעשות קרבן פסח, מה אתם נורמלים? עוד היום לבוא ויפה לבדו. הוא לא מבין דבר אחד, העם הזה לא קשור לכלום, הוא לא קשור לחרב ולא לחנית, כוחו בפיו. איך אמר לו רב שקה, אותו יהודי מומר, שהיה עובד אצלו, היה בתוך הצבא שלו של סנחריב, אמר לו, תקשיב טוב, אתה שומע אומרים הלל, כשעושים את הקרבן פסח אומרים הלל, אתה שומע אותם שרים, שמע לי, ורח. אם הם שרים, יהיה להם נס. הוא רצה להרוג אותו, אמר, אתה משוגע לגמרי. מה קרה בבוקר? בבוקר, והנה כולם פגרים מתים. יש היגיון בעם הזה? אין היגיון. צריכים לדעת. ולהפנים את הדברים. מי שהולך עם הקדוש ברוך הוא בלי שכל, גם הקדוש ברוך הוא ילך איתו בלי שכל. ואני אומר את זה בפעם שאמרתי, חושב שיש פעם אחת, אמרתי לכם את זה, אבל תמיד צריך לחזור על התורה. זה מה שאומר הפסוק, אומר מרן הרב עובדיה עליו, ושם זוכרים בכל ישראל. אמר הרב ככה. רחוק מרשעים ישועה. למה? כי חוקיך לא דרשו. מה זה רחוק מרשעים ישועה? אומר הרב, יש מלך עוזר ומושיע ומגן. עוזר זה בדרך הטבע. מושיע זה מעל הטבע. הרופא בא ואומר בר מינן לחולה הזה, הוא בסדר, הוא יהיה בסדר. זה עזרה בדרך הטבע. יש למעלה מהטבע. הרופא אומר, חבר'ה, אנחנו מרימים ידיים, ברפואה אין לנו תשובה. אנחנו מרימים ידיים, אתם תרימו עיניים לשמיים. פללו. יש פעמים, בן אדם שהרופאים אמרו שמת, קם, הלך הבית. היה בן אדם אחד, זוכרים שני כמה שנים, צמח, 20 שנה היה, זוכר? היה סיפור מזעזע, 20 שנה היה צמח, הלך הביתה. הלך הביתה, מבין, אין היגיון. אז יש למעלה מהטבע. רבותיי, תקשיבו טוב, היה פה באלעד, היה סיפור, בזמן הקורונה. הייתה אישה אחת, הייתה 20 שנה צמח. היה לה חיידק, בר מינן אין, משתק את כל הבן אדם. הקורונה היא נדבקה, הקורונה,
הטפיל הזה של הקורונה, איך זה נקרא, הנגיף הזה של הקורונה, אכל את החיידק והיא קמה מהמיטה. אתם שמעתם? הרפואה שלה הייתה הקורונה. מה ההיגיון? מה ההיגיון? אז הנה פה יש לך ישועה מעל הטבע. אמר הרב, למה רחוק מרשם ישועה? הרשע לא יקבל ישועה, הוא יכול לקבל עזרה. מה זה עזרה? עוזר? בטרח הטבע. אבל ברגע שהרופא יגיד, תשמע, אין לנו פתרון, לא יהיה לו ישועה, השם לא ייתן לו מעל הטבע. למה? כי חוקיך לא דרשו. מה הרופא אומר? לפי השכל הוא לא יחיה. הוא אומר, חוקיך לא דרשו. תגיד לי שאני אמרתי בתורה משהו שלא מובן לך, אתה עשית או לא? לא. גם אני משהו שלא מובן לא יעשה לך. הרופא אמרו שאתה תמוד? שתמוד. אני לא אעזור לך. זה מידה כנגד מידה. רחוק מרשעים ישועה, למה? כי הם חוקיך גם לא דרשו. אז מידה כנגד מידה. לא רצית חוקים, גם אני לא רוצה להקשיב לך. כשאנחנו מתנהגים עם האדם מידה כנגד מידה. כשאנחנו לדעת רבותיי שצריכים הפרדה מוחלטת בינינו לבין הגוי, ולא תלכו מחוקות הגוי. הולכים בקו ישר, עם התורה, לא מעניין אותי מה כולם אומרים, ולא מעניין אותי מה כולם עושים, ולא מעניין אותי מדעת רב, זה לא מעניין. אין פה יחיד ורבי מלאך כרבי. יחיד ורבי מלאך כרבי זה רק מקום שיש שם ספק. אבל אם כל העולם משוגעים, תגיד בוא נהיה גם משוגע, כי כולם משוגעים, אין דבר כזה. אז צריך לדעת שאתה הולך בדרך ישר, אפילו כל העולם כולו רשעים, אתה צדיק, אברהם אבינו, אברהם העברי. למה העברי? כל העולם מעבר אחד של המתרס או מעבר השני. אחד היה אברהם, לבד. מה אכפת לי מה אומרים אנשים? אני הולך עם הקדוש ברוך הוא. זרקו אותו לכבשן האש, נלחמו בו. אבל בסופו של דבר רבותיו הוא שהעמיד את הדת על תילה. ואלפים ורבבות הכניס אברהם אבינו תחת כנפי השכינה כמו שכתוב הרמב״ם. אז כל אחד מאיתנו צריך לדעת. כמה שאתה תהיה תקיף ואיתן. וחזק, ולא מפחד לשום רוח שנושבת בעולם. שום כל רוח שבעולם באה ונושבת, לא מזיזה אותו במקומו. נשאר איתן. אבל הרשעים, והיה כערער בערבה, רוח אחד לוקחת אותו ומעיפה אותו. וזה בזה אני מסיים, זה מה שאמר בלעם. בלעם הרשע מה אמר? אמר, כארזים מלא מים, כעלים נטע השם. אומרת הגמרא, שנאמנים פצעי אוהב ונעיתרות נשיקות שונא. פצע שהאוהב עושה לך סתירה, זה נאמן. אתה יכול לנשק לו את היד אחרי זה, כי הוא עושה את זה בשביל לשמור עליך. אבל נשיקות שונא, אימח שמו, נעיתרות. הוא נושק אותך, ברך מה שמו, יחסרי, ברך מנן רשעה. תראה לעצמך, עכשיו ערפאת התנשק עם איזה יהודי. יחסרי, איזה... כלבת, מי יודע מה יש לו, עם מוח שבו, מסריח כזה, טיטול על המוח שלו יש לו. אמרתי לכם פעם, אז פעם נשיא ארצות הברית אמר לו, תגיד טרקטור, אז הוא אמר, אמר לו, אל תניע, רק תגיד, לא צריך לעשות. אז זה מוח שבו. אז זה רשע מרושע, זה נעתרות נציקות שונה. אומרת, אומרים חזל, תקשיבו טוב, נאמנים פיצה אוהב, מי זה? מי זה? זה אחיה השילוני, מה הוא קילן את ישראל? ויקה השם את ישראל כאשר ינוד הקנה במים. ומה אמר בלעם? כארזים עלי מים. בהיגיון זה נשמע שבלעם ברך אותנו. ארזים חזק! והוא אמר קנה חלס. אומרים חזל ימח האסמו. זהב רוצה הרותח יותח לצור פיו של אותו רשע. מה? ארז הוא חזק, נכון? אבל שבא הרוח, שוברת אותו. אבל קנה נד במים. ראיתם מה דייגים לוקחים? פעם, לא היום. היו לוקחים קנה סוף, למה? הוא התכופף, הוא לא נשבר, יש לו גמישות. נכון, עיקר השם, כישראל כאשר ינוד הקנה במים, אבל... בסוף הוא מתיישר! זה כללה של אחד שאוהב ישראל. איך הוא מקלל? בתוך הכללה הוא עוטף איזה באיזה... לא, לא עד כדי כך, בעזרת השם אתם תחזרו לעצמכם. זה עם מה חייסמה אומר... שישבר, שישבר לו המוח שלו, שישבר לו. בעזרת השם יתברך שכל אחד באמת מאיתנו, רבותיי, להבין את העניין, מה זה מתנה שהשם נתן לנו, כי לקח טוב נתתי לכם, תורתי אל תעזובו. נזכה בעזרת השם לגאולה שלמה, במהרה בימינו, אמן ואמן. רבותיי, אני אזכיר עוד הפעם את העניין של הספר, נכון, מזכיר לי אושרי הצדיק. יש את הספר שהולך לצאת בעזרת השם החיזוק היומי. זה דבר נפלא, זה דבר אדיר. רבותיי, זה ממש תאריכים של יום יום מתחילת השנה, מ-א' תשרי עד סוף אלול. כל יום החיזוק היומי. יש אנשים יקראו את זה, הוא יודע, יש לו שתי דקות. אנשים שאומרים משהו קצר, היום בדור שלנו אנשים אוהבים קצרצרים, גם עושים כל מיני דרשות שלי, עושים קצרצרים ושולחים לאנשים. שומע שתי דקות,
הוא תן לו ארוך, או... זה דור ש... מה לעשות, כבדים כאלה, זה בום אחד, יש איזה, פתאום נותן לו איזה בוסט אחד, ובואה, מדליק אותו. אז אתם יודעים, נותן לו ספר שלם, הוא יודע, יש לו את היום שלו, א' תשרה, ב' ותשרה, ג' זה דבר אדיר, וברוך השם הספר הזה כבר, שיהיה בריא, רב יושרי ישב עליו וקליד אותו ועבדו עליו, השרם ואשר חלקם של כל העוזרים והמסעים, אנשים לא מבינים מה זה הערך של לעשות נפשות, את הנפש אשר עשו בחרן. כל אחד צריך לדעת שזה ערך עליון. לכן, אנחנו עשינו את זה ממש, לא, יש מקומות אחרים שעשו בהלכה יומית וזה, אז על כל שם לקחו 800 שקל, זה לא מה שעשינו, עשינו את זה 260 שקל לשם רבותיי, וזה כתוב בדף עצמו, לא בסוף הספר. אם אדם עכשיו יש לו תאריך פטירה של אוריו, הוא כותב למעלה, בתו דף יהיה כתוב לעילוי נשמת זה וזה, התאריך הזה שמור לעד, שמה בתוך הספר, יום הולדת לאבדיל של הבן שלו, הוא רוצה להקדיש את זה להצלחתו, יום הולדת של בני להצלחת זה וזה, יום הולדת שלו, של אשתו, בר מצווה של הבן שלו, חתונה של הבן שלו, ודבר גדול, 260 שקל סך הכל רבותיי, וחוץ מהזכות הגדולה, זה נכתב קודם כל חוץ מהזכות הגדולה, שאתה מזכה את הרבים בארץ ובעולם כולו, זה מסתובב בכל העולם, ודבר שלישי, גם שכרו בצידו, גם כן, גם בעולם הזה, מי שתורם את זה, אז בזכות שהספר יצא, יקבל את הספר הזה גם חינם אין כסף. אז לכן רבותיי, מי שרוצה לקחת על עצמו שם להצלחה, יום הנישואין, יום הזה, יום הזה, ודאי שזה דבר גדול, אני אומר את זה גם לכם, גם ששומעים אותנו דרך האינטרנט, אז מי שרוצה שיגש,